רבותיי, משפחה יקרה, אנחנו מתקרבים לשבת זכור. בשבוע הזה נקרא את פרשת תרומה. בפרשת תרומה כבר מתחילים, הציווי ניתן למשה ורק למשה להקים את המשכן. למה צריך משכן? כבר אמרנו אולי שהקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם אמר שהוא רוצה לבנות סוכה בשבילו בהר הבית. מאוד מוזר. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה שניפגש אותו. מה התכלית ממש שכל התורה זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, לעשות פגישה עמו. למשל, כמו שעושים קורבן, מה זה קורבן בבית המקדש? להתקרב אליו. למה מתקרבים? כדי שנהיה מול פנים אל פנים, כמו שאמר קדוש ברוך הוא למשה, פנים, דיבר אליו פנים אל פנים. זאת אומרת שהבורא רוצה להיפגש עם הנברא, עם האדם, עם הנברא. זה המטרה. על כן, בפרשה שלנו, פרשת תרומה, שם מדובר על עניין הקמת המשכן, לא הקמת, אלא בריאת הכלים, מה שעוד מאוד מוזר, כתוב בהתחלה, וידבר השם אל משה, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו לי בו. מה זה ויקחו לי תרומה? במקום להגיד מה? ויתנו לי תרומה. זאת אומרת, כשאנחנו חושבים שנותנים כביכול לקדוש ברוך הוא תרומה, אנחנו לוקחים. זה כמו שבן אדם רוצה לעשות צדקה לעני, אף על פי שעושה הצדקה בעל כורחו קצת, אין לו כל כך כסף, מאחר שעושה מצווה גדולה במעשה, ולא רק במחשבה, והעני הזה מקבל את הצדקה הזאת, נראה כאילו עשה לשם שמיים. אז פה, כדי לבנות את משכן, שהוא מקום של הקדושה שבתוכנו, אז אמר הקדוש ברוך הוא, ויקחו, הם ייקחו, למרות שנותנים לי כביכול, תרומה, מה זה תרומה? מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. צריך לתת עם נדבה לשם שמיים, כמו שאומר רש"י, ויקחו לי לשמי. מה שרוצים לעשות מפגש בין הקדוש ברוך הוא, צריך להיות ממש לשם שמיים. ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. צריך שייתן גם עם הלב, שלא תיקחו את תרומתי. טה-טה-טה-טה. בהתחלה אתה אומר, ויקחו לי תרומה, לתרומה אביאן דזום. ובסוף מה אתה אומר? ויקחו לי את תרומתי. עובר איתי, ותח תרומה, זה מה? תרומה. וראינו את זה כבר במגילת רות. כשרות המואביה הלכה לעבוד בשדה של בועז, כן? הוא נתן לה כמה שעורים, שש שעורים, כן? היא אמרה לנעמי חמותה, האיש, איפה היית, רות? האיש אשר עשיתי עימו. מה זה עשיתי עימו? הוא עשה עימך, את אדוני. באמת, אשר עשיתי עימו. זאת אומרת, כשאתה נותן לעני, זה כאילו העני נותן לך, אז בר מנן. ואתה, מה אתה מרוויח? עולם הבא. ממש. ואתה נותן לעני, העני כבר אין לו חיים כל כך טובים בעולם הזה. יש לו רק עולם הבא, מסכן. העשיר, יש לו וואו, העולם הזה. כשהעשיר נותן לעני איזה מתנה, אז כביכול הוא קונה לו גם כן עולם הבא. ויקחו לי תרומה מאת כל איש. בפרשה הזאת רואים שהקדוש ברוך הוא מצווה למשה לעשות כמה כלים בתוכו. איזה כלים? הראשון, בוודאי, זה ארון הברית, איפה נמצאים מה? לוחות הברית, וגם איזה ספר תורה, ולוחות השבירות, השבורות, כן? אז זה בטח, זה הארון, הוא תמיד בתוך קודש הקודשים. ואמר לו לעשות גם שולחן וגם מנורה. השולחן זה סמל של המלוכה, מלכות. כי זה פרנסה, זה כלכלה. על השולחן יש 12 לחם, לחם הפנים. והמנורה זה החוכמה, נכון? זה החוכמה והמדע והכל. השולחן
נמצא בצפון, והמנורה בדרום. למה בצפון השולחן? כי בצפון כל המדינות שבצפון, למשל אירופה ואמריקה, הם עשירים. כן, מסכנים. המדינות שבדרום, יותר עניות. אפריקה וקמרון והדה והדה, אז הם עניות. נכון? הם עניות, אבל יש להם כמה כישרונות, מנורה, מדע והכל והכל בעזרת השם. ויש גם כן מזבח העולם ופרוכת והכל בסדר. מה חסר בפרשת תרומה? קיור. יפה, וגם מה? מזבח הקטורת. יפה. חסר הקיור כדי לרחוץ את הידיים והרגליים של הכהנים. במזבח הקטורת, כי הוא נותן ריח. מתי יעשו את זה? בפרשה הבאה, בפרשת תצווה. לכן חכמינו אומרים, בין תרומה לתצווה, תרומה זה פרשת של משה רבנו, כי רק הוא, il est la vedette essentielle, essentielle. איך אומרים? הפרסונאז' הכי חשוב. ופרת הצבא הזה, לא מזכירים בכלל את משה, אלא רק אהרון. אז תרומה זה משה, תצווה זה אהרון. זאת אומרת, צריך את שניהם, משה ואהרון. הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה. דברי שלום ואמת, ממש. שלום זה אהרון. אמת זה משה. על כן, בפרשת תרומה אין כיור, אין שום... למה? כי משה רבנו הוא כל כך איש האלוהים, שהוא לא צריך לנקות את עצמו. הוא תמיד נקי. מהבוקר עד הערב ומערב עד בוקר. הוא אפילו במשך שבעת ימים, הוא נכנס לתוך המשכן, מתי שהוא רוצה. הוא יכול להיכנס אפילו בתוך בית הקודש. קודש. כל יום, כל פעם שהוא רוצה. והוא שם את האוזניים שלו בין הקרובים ושומע מה שאומר לו הקדוש ברוך הוא, כמו אוזניות, ממש כמו אוזניות. אז הוא לא צריך לנקות את לא הידיים והרגליים, בניגוד למי? לכהנים. על כן, הכיור והמזבח הקטורת. ולמה מזבח הקטורת? מזבח הקטורת, כי צריך, יש, איך אומרים, כשעובדים אפילו בתוך הקדושה הגדולה, יש ריח של מה? של הקורבנות. כן? ויש ריח אולי של השמן, של המנורה והכל והכל. זה בכלל לא מפריע, משה. הוא נמצא בתוך מה שאתה רוצה, הוא בקדושה אפילו בתחתית של התחתית של התחתית. אפילו חז וחלילה בזבל, משה הוא קדוש עליון, איש האלוהים. אבל אצל הכהנים זה לא אותו דבר. הם לא כמו במדרגה של משה, הם צריכים גם כיור וגם מזבח הקטורת שהוא נותן ריח. ריח הקטורת, נכון? כדי להגן מכל הריחות שיכול להיות בתוך... מהדם והקורבנות. כן, כן. אז זה באופן כללי מה שרציתי להגיד, ולא לנתח את כל הפרשות של תרומה. מה שחשוב להגיד, שבשבת הבאה הזאת, בעזרת השם, אנחנו בחודש אדר. גם בחודש אדר רציתי להגיד ש... יש לו, על פי יציר, ספר היצירה, החוש של החודש הדש זה הריח. הריח, נכון? זה מתאים למה שאמרנו. ויש לנו פרשת זכור. פרשת זכור לפני שמגיעים לפורים. למה? כי צריך להגיד, זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך, אשר קרחה בדרך. מה שעשה המלאק. למה מדברים על המלאק לפני פורים? בטח. מי הוא האנטישמי הכי גדול בעולם, בתנך? המן. המן. המן האגגי, בן המדתה האגגי. מי זה אגגי? בן המלאק, נכון? למה אומרים את זה? כי פשוט המלאק זה האישיות הכי גרועה בעולם. גמטריה של המלאק זה ספק, לדות. כן? ספק, וגם עמלק אותו דבר. ולמשל, בקטורת יש לנו 11 סמנים, ואחד מהם הוא ריח רע, זה החלבנה. כאילו זה רשע, הרע. אבל אם אתה שם את הרשע עם מניין, אז הוא יכול להיות צדיק. וגם רשע, מסכן,
הוא לא מאמין, הוא לא יודע, הוא לא רוצה, יש לו הלוחות הברית שלו, כביכול, כן? אז אני יודע, אני בטוח, אני יודע שהוא בן אדם זה רשע, אני לא לומד ממנו שום דבר, אני יכול להתגונן. אבל הספק, פה, אני לא יודע אם בן אדם הזה הוא צדיק או רשע. זה ממש הכללה הכי גדולה שיש בעולם, זה עמלק. אשר קרחה בדרך, הוא בא באופן אקראי, כאילו זה מקרה, קרחה, וגם הוא מקרר את העניינים, מקרר ככה, נכון? החכמים נותנים משל של אמבטיה רותחת, זה המשל של עם ישראל, הוא רותח, רתחה דאורייתא, לשלוח תוריד לתורה. מה הוא עושה? הוא מוכן עמלק הזה, להיכנס בתוך האמבטיה הרותחת הזאת, כדי להגיד לכל הרשעים האחרים. לא, זה לא רותח. כדי שזה לא רותח, למרות שהוא נכווה מזה. זה הספק. לא יודעים מה זה, מי זה, מי זה ועל מה זה, כמו שאומר, אומרת אסתר להמן, מה זה ועל מה זה, מה כך הוא, מה כתוב. טוב, אז לכן קוראים את פרשת זכור את אשריך עמלק, משהו נפלא, שזאת הפרשה קטנה כזאת, שהיא מדאור ראיתה. זאת אומרת, חייבים כולנו לשמוע אותה. גם אנשים. ממש. נשים כן, אבל זה לא כל כך חובה. זה לא, למה? למה? יכול להיות שנשים רוצות לשמוע את זה, אבל העניין של עמלק זכור, תמחה את זכר עמלק. מי מוחה את זכרו במלחמה? אנחנו, הגברים. האישה, היא לא מוכנה להיות, היא לא חייבת ללכת למלחמה. זה לא בשבילה, בת פלך, בת מלך פנימה, כבודה בת פלך פנימה, נכון? אז זה לא בשבילה, היא יכולה לעזור. עד כדי כך שאומרים שאפילו חתן יוצא מחופתו וכלה מחדרו וכלה מחופתה, כדי לעזור, אבל לא לעשות ממש את המלחמה. אז פרשת זכור זה ממש פרשה מדאורייתא, יותר מקריאת התורה שאפילו של שבת ושל יום שני וחמישי, נכון? וזה מזכיר לי מה שכתוב בפרשת תרומה. מה כתוב פרשת תרומה? מה צריך, איזה תרומה? יש 13 תרומות שנותנים כמניין 13 י' ג' מידות עיקרים ומידות, כן? אבל הראשונות הקיים. מה זה התרומה? זהב וכסף ונחושת. יש אנשים כמו זהב, יש אנשים כמו כסף, יש אנשים כמו נחושת. אנשים כמו זהב, איך כותבים זהב? זין היבט. מה זה זין? לסת שם ג'וך, היום השביעי. חמישי. חמישי ובית. שני, חמישי שבת. וואו, הבן אדם הזה הוא כמו זהב. הוא הולך לבית הכנסת, שומע את קריאת התורה בזהב, נכון. כסף, מה זה כסף? 20. מה? כף, סמך, פה, כסף. הוא הולך רק ביום הכיפורים, כף. כיפורים. סמך, סוכות, ופה פסח. יפה. וואו, יהודי, בינוני. נחושת, זה מה זה נחושת? רק נחושת זה כמו... זה כמו ברזל, אבל רק קלל, הוא עברי. הוא נוצץ. אין לו כל כך חשיבות, אבל הוא בא, מתי? נחושת, נונחת, נר חנוכה. שין, שבועות, ותו, תורה, קריאת התורה, שמחת תורה. שמחת תורה. על כן זהב וכסף, הקדוש ברוך הוא מקבל בתוך המשכן, יהודי של זהב, יהודי של כסף, יהודי של נחושת. יהודי של נחושת. זהו. אז מתחילים בזה, בקריאת הזכור שמדאורייתא, כדי לקבל עוד מעט את התורה. ואנחנו רוצים רק להגיד כמה מילים על ההלכות הקשורות בפורים, נכון? מה הם ההלכות של פורים? זה לקרות את המגילה, מתנות לאביונים. הצום של לפני הוא קשור להלכות של פורים? כן, בטח. אבל הוא לא חייב. זה משל, אנשים מעוברות ומניקות, אסור להם. לא פטורים, אלא אסור ממש.
אסור. כי הצום שלפני פורים הוא לא צום כמו תשעה באב, שבע עשר בתמוז ועשר בטבת, שהוא מדרבנן. למה אני אומר את זה? כי באמת, כשאני קורא את המגילה, מתי אסתר אמרה לצום? שלושה ימים. מתי זה חל? בחודש ניסן, בדיוק בפסח. לא כתוב במגילה שצריך לצום בסוף שהם עושים משתה ביום פורים, לא כתוב. אז זה אפילו לא מדרבנן, על כן לא פטורין אנשים הללו והזקנים והחולים, אלא אסור להם בכלל לצום. כן, אז מי קבע את הצום הזה? החכמים קבעו אותו, זה המנהג. זה מנהג, זה מנהג שאנחנו מאחר שזה, אז שמו את זה בתאריך הזה, וזה לא התאריך ממש שלו, כי השלושת ימים של הצומות של אסתר היו בתוך ניסן, בתוך פסח ממש, כן? אז יש לנו מקחה מגילה, נכון? וואו, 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 וואו. איפה צריך לקרוא את המגילה? באיפה מקום? בפומבי, בבית כנסת? צריך מניין, א', בסדר, אבל איפה, באיזה ספר צריך לקרוא אותו? בקלף, כמו ספר תורה. ריבונו של עולם, הרמב״ם, מכולם, החכמים אומרים שלקחו במגילה זה אפילו יותר מלקחו בספר תורה. על כן, כדי לצאת ידי חובתנו, צריך לכתוב את המגילה בתוך קלף, כמו ספר תורה, ולעשות לו סרטוט כמו ספר תורה, ויהיה הכל כמו שצריך. בסדר? זה המצווה, לקחו במגילה. בקלף. ממש בקלף. איפה למדנו את זה? כי במגילת אסתר כתוב, שתכתוב אסתר את כל הדברים האלה, דברי שלום ואמת. מה זה שלום ואמת? כמו בפרשה. זה כמו בפרשה. ממש שלום ואמת. זה כמו שלום ואמת. יפה מאוד. אז עד כדי כך שצריך לקרוא את המגילה, בהתחלה, לכתחילה צריך לקרוא רק בעברית, בלשון הקודש. אוקיי. זה לכתחילה צריך ככה, איפה כאילו רעון עברי. גם לאנשים שלא מבינים. אפילו אנשים שלא מבינים צריך לקרוא. אוקיי. אפילו. אני לא מבין מה זה, ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, אני לא מבין. אבל להגיד את האמת, כמה פוסקים אמרו, בן אדם הוא לבד, בן אדם לא יודע, בן אדם רוצה להבין, בגמרה עצמה, בגמרה מגילה, כתוב שמה שלא רק בלשון הקודש, אלא בזמנם, בזמן התנאים, היה מותר לכתוב כל המגילה בלשון יוונית. זה לא הגרק היווני של היום, אלא היווני של אותו זמן. למה? כי הייתה לשון מאוד חכמה. והם מבוססים את העניין הזה, למה? שכתוב בברכה שנתן נוח ליפת, היו לו שלושה בנים, שם חם ויפת. כתוב, יפת אלוהים ליפת, וישכון באהול השם. לבוטה דו יפת, יפת, סון אקספנסיון, אלי תלמן בל, מ... elle peut demeurer dans les tentes de Ishkon Be'ahol Hashem. נכון? אבל בזמננו, מי מבין את הלשון הזה? שום דבר. עד כדי כך שיש כמה פוסקים שאומרים, וזה מאוד הפתעה גדולה, תחת חילה בעברית, בסדר. אבל אם הוא לא רוצה, הוא לא מבין תוסה, או הוא לבד, הוא יכול לקרוא את המגילה בכל לשון שהוא רוצה. זאת אומרת, צרפתי לקרוא את המגילה בצרפתית, c'était au jour d'Asveros, lui a su Erus, Samuel Herberot, qui régnait depuis les Andes jusqu'à l'Éthiopie, d'accord? Américain, it was good. It was, comment dit le roi? A king. The king of Asveros, Vanta. אז זה ההלכה לגבי כתיבת המגילה שהיא צריכה להיות שלמה, מההתחלה ועד סוף. למה אני אומר את זה? כי יש גם מחלוקת בגמרא, האם מוכרחים לקרוא את כל המגילה, או לא. מההתחלה ועד הסוף. אם אני קורא למשל רק הפרק ג' או מתחיל מפרק ה'. למה?
עד כדי כך שיש אומרים, לא, צריך לקרוא אותה מההתחלה, כי זה חשוב. למה? כי זה חשוב. כי la vedette essentielle בהתחלה, הפרסונאז' האיש הגדול, הבולט בהתחלה, זה אחשוורוש ובשתי. וזה, ça fait partie de l'histoire. בלי אחשוורוש ובשתי, לא מבינים שום דבר במגילה הזאת. מה אכפת לי מה שקרה לבשתי ומה שקרה לאחשוורוש. המולך מאודו והתקוש. ויש אחד אומר לו, מותר לאכול, בזמן שהקדוש ברוך הוא, אחשוורוש, גידל את המן. כי המן, זה הפרסונאז' האסנציאל של המגילה, של ההיסטוריה של הפתי, מה שמו. ויש אומרים לו, מרדכי. אפשר, ממרדכי, למה? כי איש יהודי היה, זה לוי לבדת האסנציאל. אבל בזמננו כבר צריך לקרוא את כל המגילה מההתחלה ועד סוף. ולא לקרוא אותה למפריע, סדיר, תליפה לפרק 3 עבור לפרק 1, אקסטרה. איפה, סדר לא. לשמור על הרצף. לשמור על הרצף. והמצווה הזאת היא כל כך, כל כך גדולה, אמרתי יותר מקחת התורה. עד כדי כך שאומרים שמבטלים את הקורבנות, הכהנים, כדי לשמוע את המקרא מגילה. לא מבטלים לגמרי. למשל, הכהנים נמצאים בבוקר לעשות קורבן התמיד של הבוקר. רבותיי, זה הזמן לקרוא מגילה. הם עוזבים את בית המקדש כדי לשמוע את המגילה. אבל תכלס, כמה שנים היה לנו בית מקדש וקריאת מגילה? מה? לא היה הרבה זמן בית מקדש וקריאת מגילה ביחד. לא, לא, אני מדבר על בית שני, כי סיפור של הפורים זה היה בזמן... בית ראשון. בין בית ראשון לבית שני, בזמן הגלות 70 שנה. נכון, אז אחרי זה הם חוזרים. 70 שנה. אז אחרי, בזמן בית שני, אם היו כהנים שם, אם היו כהנים כדי לעבוד את אותו יום, ואומרים להם, רבותיי, זה הזמן לקרוא מגילה. הם עוזבים את בית המקדש כדי לשמוע את המגילה. אבל בתנאי שיכולים אחר כך לעשות את הקורבן שיש להם זמן. אבל עוזבים. רואה שקריאת המגילה יותר. אפילו אומרים, מבטלים תלמוד תורה כדי לשמוע את מקרא מגילה. מבטלים, ממש. להגיד לך שהסיפור הזה מאוד מאוד חשוב. למרות שבאמת נראה שבוע הבא בעזרת השם, שהסיפור של המגילה של פורים מאוד מאוד, אם אני רוצה להגיד אמת, זה לא מחייך אותי. אנחנו אומרים ליהודי, מה הייתה הוראה? זה אמת, זה אמת. אבל נראה מה התוכן הפילוסופי, המוסרי שיש בסיפור הזה ובפורים, ממש. זה המצווה שמקחה מגילה, ויש לנו עוד מצווה אחרת של משלוח מנותי של רעהו. למה? כי מחשמו המן אמר לאחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. היהודים זה לא עם ממש מיוחד, שום דבר, שום דבר, ביניהם אין שום דבר. ישנו, מה זה איליה? אל תקרא ישנו, אלא ישנו, אידום. אידום מן התורה של הקדוש ברוך הוא והכל, אפילו חזבי שלום, הקדוש ברוך הוא של היהודים, גם כן הוא יושן, הוא יושן. על כן אחר כך נראה בלילה, נדדש נת המלך. טוב, והוא יושן, היהודים ישנים, הם לא מרגישים שהם יהודים, והכל והכל והכל. אז, למה אני אומר את זה? למשלוח מנות. למשלוח מנות. כשיהודי נותן מנות לחבר שלו, זה מחבר. זה מחבר. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ומי גוי אחד בארץ כמו כעמך ישראל, נכון? אז עושים מצוות של בן אדם לחברו. ומתנות לאביונים. וואלה, מתנות לאביונים. אז משלוח מנות רק לאחד מספיק. אוקיי. לא צריך כמו שאנחנו עושים לכל החברים, עד כמה. ומתנות לאביונים צריך לתת. שתי מתנות לשני עניים, לא רק לאחד. מתנות או פלוריאל לעניים. מה זה מתנות? מה שאפשר, מאכל. לא מבואה את הקופסה של ציפס וקוקה קולה. נכון? או... תן לו כסף, זה יותר טוב, אני חושב. והוא יקנה מה שהוא רוצה.
לשני עניים, לא שהוא רוצה, שהם רוצים. אוקיי. שני עניים לפחות. זה המצווה השלישית. המצווה הרביעית היא משתה. משתה, למה עושים משתה? ריבונו של העולם, אם את יודעת מה זה הסיפור של המגילה, זה התחיל במשתה, תראי, מסתיים במשתה. לא רק מסיים, התחיל וממשיך, ממשיך, רק משתה. משתה של אחשוורוש לבשתי. המשתה של אסתר. כמה זמן המשתה? שישה חודשים, 180 ג'ור, פלוס 7 ג'ור השושן, ואחר כך משתה של אסתר, ואחר כך משתה שאסתר עושה לאחשוורוש והמן, ועוד למחרת, ואחר כך ליהוד. נכון? נכון. אז זה, זה, כי זה, הכל, כל הסיפור, איתור מסתובב על העניין המשתי. על כדי כך שכשאנחנו שותים, למשל, כל הקולה, צריך להיזהר, להגיד את הברכה כמו שצריך, נכון? מהי הברכה? שהכל. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. מה ש? שהכל? לא. שקוקה קולה? לא. שכל. שאלכוהול נהיה בדברו. שאלכוהול נהיה בדברו, ממש. זה מזכיר לי איזה סיפור, ממש אני המצאתי, כשאני אינוונטי הטריק, שני חברים פוגשים זה את זה. אחד ספרדי ואחד... אשכנזי. אשכנזי. הספרדי קוראים לו אדון גדג'ה. אוקיי. אז שואלים אותו, אדון גדג', אתה חושב שרווק חייב להתחתן? מה הוא אומר? כן, בוודאי. רווק חייב להתחתן. אוקיי. טוב, בוא נשאל את החבר שלך אשכנזי, איך קוראים לו? גג'ובסקי. אוקיי. גג'ובסקי. אדון גג'ובסקי, תגיד לי, מה אתה חושב על העניין הזה? כן. אז תגיד, רווק חייב להתחסן. מה זה להתחסן? לקבל חיסון. אז זהו, וזה אמת, חייב להתחסן. למה השנה הזאת חייבים מאוד להתחסן? כי בפורים יש מצווה חמישית שלא דיברתי עליה, זה לשים מסכה. והשנה, כל השנה עשינו פורים. מסכות, השנים. וגם ביבי, וגם הממשלה, וגם הבקלר, והכל. בסדר. אז זאת המצווה ממש שאמרנו. ויש סיפור אחד ב... לא, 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 הנקודה הזאת נדבר עליה אחר כך בשבוע הבא, בעזרת השם. מה מביא לי את כל הסיפור הזה של... של המשתה, של הדבר? דרך כלל כל המועדים שלנו, זה פגישה בין הקדוש ברוך הוא לנו, להתוועד, מועד זה להתוועד, רנדבו. וזה שמח. פסח זה יציאת מצרים, שבועות זה מתן תורה, סוכות זה ארבעה מינים והכל בסדר, ושבעה אוספיזין והכל. אפילו ראש השנה וכיפור זה ימי תשובה, עשרת תשובה, מהירה מתשובה ומשמחה והכל. אז אני מבין את זה, באמת. אבל פורים, אני לא רואה קדושה בכל זה. איפה קדושה? תגידי לי. אני גם לא רואה. תגידי לי, האם מרדכי הוא אדמור? לא כתוב. האם הוא נביא? לא כתוב. האם הוא חכם? לא כתוב. האם הוא מדבר על מצוות, לעשות, ללמוד תורה? לא כתוב. כן. וגם מסכן האסתר, סך הכל היא בשבי אצל המלך והכל. וגם הסיפור בסוף, הוא נשארת שם. ננתח את זה אולי בעזרת השם אחר כך, כן? פורים, הכל מבוסס על גשמיות גדולה. משתה. על אוכל. מתנות. שתייה. משלוח מנות. שתייה. אבל גם בהפרזה. חייב איניש לביסומים בפורים עד לא ידע. On doit boire... jusqu'à ce qu'on oublie un peu, on perd l'esprit. Ad de lo yada. Ze mamash oulai, comme on dit, l'essentiel de ce que je voulais dire. Pour Rim, on comprend que ce qu'on ne sait pas. Quand on arrive à un degré qu'on ne sait pas du tout ce qui s'est passé, quand la mémoire et l'intelligence et tout
n'est pas comme dans les autres fêtes, à tel point que quand Moshe Rabbeinu est descendu du Sinaï, chez Yarad Misinaï, Karan Or Panav, At Kedekar chez Anashim Pahadou et Karevelav, Aval Karan Or Panav, Aval Ou Maou, Ayamed Daber et Alehem, chez Gamar le Daber, Mawasa, ou sa Masecha. Pourquoi il fait une Masecha? Ve Moshe Loyada qui Karan Or Panav, Ribono chez l'Olam. C'est ton mérite, Shahokma. זה לא רק להגיד לאחרים משהו, להוציא מתוך המוח שלך משהו והכל, לדבר ולדבר ולדבר, אלא גם השתיקה היא היסוד של החוכמה. אם את מבינה, כשאני מדבר, וואו, איך הוא מדבר, הבא שלי, אבל אם אני שותק, השתיקה שלי מוסיפה יותר ויותר על מה שאני אמרתי. זה כמו ב... כמו עם רבי עקיבא, שהשם אמר לו... שתוק חזר. יפה, כך עלה במחשבה. כך עלה במחשבה תהילה, כן? זה כמו המוזיקה. יש צילולים. טן, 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 טן. יש את הרווחים. יהיה לפוז. לפוז, לסילנס, כן? השקט הזה. הוא מוסיף. נכון? Dans le rythme, dans tout, etc. כמו שנאמר על טיפה דיו, שיש יותר בטיפה, כשמאשר המילה כתובה. זה כמו בין פרשה לפרשה, יש רווח לבן. השחור זה יפה, אני מבין את כל האותיות הכולם, בסדר. אבל הרווח שיש בין פרשה לפרשה, נותן לך זמן להבין, להפנים. אבל בעניין של השתייה יש גם את העניין של... בין שדבר שאתה מקבל אותו במודע, דבר שאתה לומד, ודבר שאתה מקבל אותו במצב של ביניים. כן. של, שלא מבדיל בין המן למרדכי. משהו ביניים, ואז... יפה מאוד אמרת, עד כדי כעד דלא ידע, נכון? בסוף המגילה עושים ברכה האחרונה, ואומרים, שרים מה? ברוך מרדכי, ארור המן. ארור הזרש. יכולים באמת מי ששתה להתבלבל. ממש, בין זה לזה. בין זה לזה, באמת. אז, על כן, על כן, על כן, על כן, על כן. אני לא יודע. לא, אבל עכשיו זה כן רגע לתת איזה משהו בכל אופן. הצצה של העניין הזה... למה המקום להתבלבל זה מקום מבורך בעצם? זה מקום? מבורך. להתבלבל, oui, כן. כי להתבלבל זה מקום בעצם שמאפשר להרחיב את התובנות. כן, כן. זה בעצם. זאת אומרת שאם צוללים, אם מסכימים לתת את הגוף ואת הדעת, להשתחרר מהידיעות שאנחנו אוחזים בהם, אז פתאום אתה יכול לצלול למקומות שאתה לא מבין בהם, לא יודע, כן, ואז קורה כן, שם משהו. כן, על כן... הקדושה, כמו שאמרנו, נמצאת באופן גלוי איפה? בפסח, שבועות, סוכות, ראש השנה. בחגים האלו. אבל הקדושה של פורים לא רואים אותה. היא בהסתרה. אלה קשה. על כן, לבדת ישראל, איך קוראים לה? אסתר. מה השם האמיתי שלה? הדסה. הדסה זה שם של ריח, נכון? נכון. ואסתר, על כדי כך שהגמרא אומרת, בסדר, מה זה הסיפור הזה? אסתר מן התורה מנין? מה אתה שואל אסתר מן התורה? אסתר זה במגילת אסתר. לא, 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 אדוני, לא הבנת. האישה הזאת ענקית, תלמן גרן, אני רוצה לראות איפה היא לוקחת את כל הכוח שלה בתורה, איפה אסתר. היא שואבת את התורה, את הכוח. שנאמר, הקדוש ברוך הוא אומר, ואנוכי, אסתיר את פניי מהם. שאפילו כשהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, ורואים רק שהוא לא משגיח כביכול, בפסח עושה כמה מכות, עושה קוראה את הים, זה בשבועות, פעה, קולות וברכים, הכל נכון? אבל פה במגילת אסתר לא שומעים שום דבר. איפה הקדוש ברוך הוא? הוא לא פה. אפילו השם שלו לא פה. עד כך, סליחה. איך מתחילה מגילת, הגמרא של מגילת, של המגילה? סיפה. מסכת מגילה. מתי קוראים את המגילה?
ביוד א', יוד ב', יוד ג', יוד ד' ותד ו'. On peut lire la Megillah le 11e, 12e, 13e, 14e et 15e jour du mois de Adar. Lama, pourquoi 11, 12, 13, 14 et 15? Parce que les kfarim, les peknos qui viennent des villages, pour vendre leurs produits dans le chouk. Alors, des fois, ça tombe que le lundi ou le jeudi, ça tombe le 11, le 12, le 13 ou le 14. Alors, les malheureux, on ne va pas les laisser comme ça, on leur lit la Megillah. Pseder. Avala sur l'ikrota le 10e jour de Adar et le 16e. Tazbirili. Pourquoi ça se fait? Lama Korim, le 11, 12, 13, 14, 15. Quelle est la somme? Quel est le total de 11, 12, 13, 14, 15? Eze Gematria. Eze Gematria. Eze Gematria, Shishim Vehamesh. Mais c'est Shishim Vehamesh? Shem Hashem? Non. Adnout? Eze Hashem, Abal Beadnout. Benistar. Bahomriyout. Adnout. אלף דלת נון יוד. כמו שאומרים עד זמננו, ברוך אתה אדוני. אבל מהו השם האמיתי הנסתר? הוא נסתר? זה 26, נכון? שם הוויה יוד כבבקה. לכן הגמרא אומרת, אבל לא קוראים בעשירי ולא ב-16. ג'יססס, ספק קוביה? 26. וואלה, אבל לא. אבל זה דונות קר לשם הוויה. פעם סיפרו לנו שפעם אחת היה מסכן תנא גדול שקוראים לו רבי חנניה בן תרדיון. את יודעת? לא. הוא היה אבא של ברוריה וחמיף של רבי מאיר בעל הנס. וקרה מה שקרה בחייו מסכן. טוב, אבל מה קרה לו? מה קרה? הוא היה עם רבי, איך קוראים לו? רבי יוסי בר קיסמא. ואמר לו, תגיד לי, חמודי, אני, אמרו שאני לוחש בשם של הקדוש ברוך הוא, וזה אסור לי לחוש בשם הוויה. מה זאת אומרת, כשפים? רבי יוסי אומר, לא כשפים, לוחש, לא, אמיתי, לימוד. אבל מה זאת אומרת, לחוש? רק כהן גדול אומר את שם הוויה. את השם המלא, דקור. את השם, זה לא כישוב. אמר לו, למה אתה עושה את זה? לא, זה כדי ללמוד, לא כבר מנה לעשות כישוף או שום דבר. אמר לו, בסדר, אבל אסור לעשות ככה. אמר לו, רבי חנניה בן תרדיון, תגיד לי, רבי יוסי, האם אני בן העולם הבא? למרות הכל. אמר לו, תגיד לי בחיים שלך, מעשה אחד שעשית. אני זוכר רק פעם אחת היה לה כסף של פורים, דמי פורים, כדי להכין את החג הפורים הזה, והיה לי שקית של צדקה בשביל העניים, והכל התערבב. זה מלנג'ה לארג'ן דה פורים אבק לארג'ן דה צדקה. מה עשית? אומר לו רבי יוסי, אמר לו, נתתי את הכל לצדקה. טן, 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 טן. אמר לו רבי יוסי לרבי חנן, יהי חלקי בחלקך, אתה לא מובטח שאתה בין העולם הבא, לא רק מוזמן, אלא בין העולם הבא. מובטח, יפה. ממש. את רואה, וזה הנושא של פורים, שהתערבב עם הצדקה. צדקה תציל ממוות, ממש. ויש עוד סיפור בגמרא, יש הרבה סיפורים, אבל עוד אחד כדי לגמור. זה היה אצל שני רבנים, אמוראים. אחד קוראים לו רבא, והשני רבי זעירה. מה זה רבא? הגדול. אני גדול, רבא. וזעירה? זעיר. זעיר קטן. קטנצ'יק כזה. אז רבא הזמין את רבי זעירה לבוא לסעודת פורים. בסדר, שמח, הלך. הלכו ושתו ושתו ושתו, עד כדי כך שהיו שיכורים. ורבה מה עשה? הוא הרג, שחט את רבי זעירה. השם ישמור. סיפור אמיתי? זה סיפור כמו כל הסיפורים. אוקיי. זה התוכן, אחר כך נראה. דקח. זה סיפור. אוקיי. אז שחט אותו, כשקם מן השחרות שלו, מנו הוא הרבה. רבה ראה ששחט מסכן רבי זעירה. מה עשה לו? עשה לו תחיית המתים. טוב, סיפור.
חמודה, אני אומר סיפור, זה דומה בצרפתית לסיפורים. הבנתי. אני כתבתי פואט פיוט על סיפורים. פואם. שנה הבאה פואם, נקרא אותו לשומעים בצרפתית. אוקיי, נשלח להם השבוע השנה. וואלה, ואיך קוראים, אז הוא שחט אותו. לשנה הבאה של פורים, אמר לו, שלח לו אס-אמס, יא, רבי זעירה, תבוא אליי לפורים עכשיו. אמר לו, לא, אני לא בא. מה פתאום, אני לא משוגע, כמו שעשית לי, תעשה שוב, אתה חושב אני על מיסים, תעשה עוד נס, אני לא בא. עוד פעם, זה ככה. זאת אומרת, כשפוגשים אחד לשני, אפילו אתה גדול והוא קטן, אל תגיד שאתה גדול והוא קטן. מתי? בכל זמן אתה יכול לשעתי, אתה גדול, אתה חכם, אתה כמך ככה. אבל בפורים כולם אותו דבר. אין רבה ואין זעירה. כקטון, כגדול, שם הוא. זה הפורים. זאת אומרת שהקדושה של הפורים הולכת למטה, למטה אפילו במאכל שאנחנו אוכלים, ואפילו ביין יצא, נכנס יין. יין יצא סוד. יצא סוד. וזה הסוד שנגלה בעזרת השם. יפה. בעזרת השם פעם, פעם הבאה. אז רגע, יש לי שאלה עדיין, כי אתה, על מה שסיימת, רגע, על מה שסיימת, כן. העניין הזה בעצם של האחדות של הדברים, שאין הבדל בין גדול לקטן, כן. והעניין הזה של הבלבול של אמן ומורדכי וזרש ואסתר, ועל הנקודה הזאת של בעצם אסתר מניין מהקדוש ברוך הוא, אז זה גם פה כדי להראות לנו בעצם שהכל אחד, ושכל אלה התגלויות של... כן, וגם למה אמרתי גדול וקטן? כי האישיות של מרדכי לא יודעים אם היה גדול או קטן. זאת אומרת, האם היה נביא, ועל זה נדבר פעם הבאה. וגם אסתר לא יודעים שום דבר. האם הוא היה רק חכם ולא נביא? האם היה רק ראש הקהילה, פרזידנט לקומינוטה? בסוף הוא אומר על רוב אחד. הוא היה אפילו סתם יהודי, הוא אפילו מתבולל שם. את זה נדבר אחר כך בעזרת השם. שבוע הבא בעזרת השם. אבל יש רק מה הקשר... בין פורים, איזה תהילים קוראים? קו ב' מאיפה את יודעת? אני מקורבת למלכות. אז רק להגיד התהילים הזה, שמוריי ורבותיי השומעים והשומעות, תקריאו אותו לפני פורים וביום פורים, למנצח, לפסום ונדו, למנצח על הילד השחר. כן, ג'ולי פסום, שור לביש דולורור. מה זה ילד השחר? פעם אחת היו שני רבנים, זה באתו בגמרא, שטיילו במקום שקוראים לו ארבל, ושם זה היה סוף הלילה, וראו קצת, קצת, קצת את השחר, את השחר. את השחר, לאט. אמר לו, תגיד לי, איך אתה יכול לסמל את הגאולה של עם ישראל? תראה, זה ככה. הילד כמו השחר, לאט, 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 עד שמגיעים לחצות היום, ושהוא בא ככה. על כן, המזמור הזה, זה אותו דבר. אנחנו בשחור בסיפור הזה, ולאט, לאט נבין אותו. והפסוק הראשון אומר, זה הפסוק של אסתר, מסכנה. אלי, אלי, למה עזבת? אלי, למה עזבת? אני כשהלכה אצל אחשוורוש, כשמרדכי אמר, לך למה? תדברי, למה? אם אתם מדברים, יבואו, יגיעו לה ממקום אחר. היא הלכה מסכנה, תעייפה ותתחלחל. עד כדי כך שהמדרשים אומרים שהיה מלאך אחד בימין, מלאך אחד בשמאל. מחזיק אותה. כן, ומלאך כשיביא לו את שרבית הזהב שלה, של המלך אחשוורוש, מסכנה, ותתחלחל המרכה. אז מה היא הייתה אומרת, הפסוק הזה? מונג'ה, מונג'ה, פורקו את שמה אבנדוני. למה פעמיים אלי אלי? כי מי הוא המלאך של עם ישראל? מיכה? אל. איך קוראים עם ישראל? ישראל. אם את מורידה את המילה א' למד י' אלי, ממיכאל, מה נשאר? מח. מח. מח זה מסכן, זה הפובר, או פלו בדגרי. אוקיי. אם את מורידה את אלי א' למד י' מישראל, מה נשאר? שר. רש. הרש. רש, אנקור אין פובר, מסכן, כפי לפורט. אוי, אבל אם לוקחים שר, אז זה המיניסטר. אוי, אלא זה רש. אורי גולפה, אני עושה מספר פורים, אני סריו אבק מוע.
באמת, גז'ובסקי, תפסיק, אה? אז על כן היא אמרה, אלי, אלי, למה עזבתני? פורקו תשמע אבנדוני, סי תשמע אבנדון דן מיכאל ודן ישראל, אלי, ירסט מח ארש, אוני כדי פה. באמצע התהילים הזה שתקראו אותו, כל השומעים והשומעות, במיוחד אנשים שקוראים להם איילה. יש כאלה איילה ואיילת. אז יש פסוק אחד שאסתר אומרת, אצילני, אצילה מחרב נפשי, סוב מונם דלפה, ראשי תיבות, הצילה, מצרות, מחרב נפשי, נון, המם נון, המן. המן, ארור אמן, ארור אמן, ברוך מרדכי, ילי לילי לילי שיקור, אני שיקור, עד לא ידע שסיפלו ריאג'יטו.